כמו מתחת לפני המים. ובמצבים מסוימים בחיים, לקחת אוויר ולהסתגל למצבים שונים. גם בחיים, כמו במעמקי הים, משולם מסתר ויפהפה עם הרבה צבעים. שקט ושלווה, צריך רק לדעת איך לקחת את אותה שלווה וליהנות ממנה. אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך הרבה מאוד הצלחה. היי אחי נתן. אני מזמינה את גילי ואיה, האחיות. למדני אלוהי ברך והתפלל, על סוד הלט המעל, על נוג הפרבשל, על החירות הזאת, למשום, לחוש, לראות, לדעת להיחל, להיגשל. למד את צפתותה ברחב שיר הלל, מתחדס מנחיים בוקר ואימן. לבל, לבל יהי עליי יומי כתמול שלשום, לבל יהי עליי יומי הרגיל. אנחנו רוצות לתת לך במתנה, משקפיים ורודים, שדקנתי מונן על העולם, המשקפיים האלה יגדילו את האופטימיות לחיים, ובמורך אך שתמיד תהיה לך את היכולת לראות את הצד היפה של הדברים, את חצי הכוס המלאה, באהבה, היה בגיל. תאמץ את זה כגישה. אני... בסדר, הכל נכנס פנימה? לא. אני מזמינה את דודה איריס. אני מזמינה את דוד ארז. אני רוצה לתת לך זכוכית מגדלת.
כדי שתוכל להמשיך ולחקור דברים. מקווה שתמיד תהיה דוגמה לחקר, ללמידה של דברים מעניינים, ובעזרת הידע שלך תכבוש את העולם. ממני, מרוני, משי, עמית, יובל, ואפילו מיוויני שלא הצליחו להגיע. והברכה ה-13 והכי חשובה, כתב עוזי חיטמן. אושר. לפעמים זה נדמה לי שהאושר הולך ברחוב המקביל, וצריך ללכת ולקחת אותו, ולפעמים זה נדמה לי שהאושר גר בבית ממול, וצריך לעבור ולגור איתו. אושר, אושר, תגיד לי כבר אושר, אתה פה או שם? אני הולך אליך לקחת אותך ואתה נעלם. לפעמים זה נדמה לי שהאושר קם ביום אחר וצריך לחלום ולקום איתו. ולפעמים זה נדמה לי שהאושר שר בלב נסתר וצריך לקלוט ולשיר אותו. אושר, אושר, תגיד כבר אושר, אתה פה או שם? אני הולך אליך לקחת אותך ואתה נעלם. וכשהלכתי ועברתי לרחוב המקביל, אל הבית ממול, וקמתי ביום אחד בבית זר, אז ראיתי גם שם שהאושר מוביל אל מה שממול, אל המקום שבו אני הייתי כבר. לא ברחוב אחר ולא בבית זר, לא ביום אחר ולא בלב נסתר. האושר בתוכי הוא גר. טליק, ברכו אותך כל כך הרבה דברים טובים, אבל מכל הלב ומכולנו, באמת הכי חשוב שתמיד תהיה בריא ומאושר. אז בוא אליי. תודה רבה שבאתם ושתתפתם בשמחתי. עוד 13 ברכות. תודה רבה באמת לכולם שבאתם והשתתפתם, ורק שמחות כמו שאומרים הפולנים, אבל אנחנו באמת מתכוונים לזה. אז תודה רבה שמוזמנים להמשיך להתקבל, עשינו קצת מוזיקה ושיהיה לכולם חג שמח.